נעבור עכשיו לבלו, שזה בעצם לא רק רמקול, אלא גם אוזניות. שנייה. אז כאן יש לכם פה קופסה. נפתח לפה, אתם יכולים לראות את האוזניות והרמקול. מאחור יש לכם נתונים טכניים. זה 72 גרם שוקולד האוזניות, שזה ממש כלום. 10 מטר טווח עבודה, שזה בעצם אתם יכולים להרחיק את המקור או מוזיקה 10 מטר מאוזניות ועדיין נשמעו. 12 שעות בטריה ו800 שעות של סטנד ביי, שזה בעצם כשהאוזניות דלוקות ולא שומעים במוזיקה. פה נפתח, אפשר לראות פה קודם כל את האוזניות והרמקול. חוץ מזה יש לכם פה מטען קיר להטענה מהחשמל אם אתם רוצים, ולא דרך המחשב רק. גם כאן הבטריה היא נטענת ולא צריך להתעסק עם בטריות נוספות שסתם מעיקות על השימוש. חוץ מזה יש לכם פה פאוץ' לאוזניות. גם פה הוראות. חוץ מזה יש פה גם שני כבלים, תכף נגיע אליהם, ופאוץ' לרמקול. שני הכבלים הם, אחד זה הטענה מחשב ב-USB, שאפשר לתקוע אותו גם למתאם הזה ולהטעין מהחשמל, והצד השני שהוא מתחבר או לאוזניות או לרמקול ומטעין אותם. הכבל השני זה לחיבור של הרמקול או להטענה שלו, או לחבר אותו פשוט למכשיר שלכם לשמוע. אז נדגים פה בהתחלה את הרמקול ואחר כך נעבור לאוזניות. אז הרמקול פה מאוד דומה לאקס-מיני המקורי, אבל שונה ממנו באיכות סאונד וכאלה. גם פה אתם מדליקים, יש לכם אור כחול למטה. גם פה יש את הטריק של הוואקום, אתם מסובבים ונפתח פה הוואקום של הבאס, באס הרבה יותר איכותי. מחברים צד אחד של הכבל למכשיר פה, לרמקול צד שני למכשיר, ועכשיו פשוט להתחיל לשמוע. אז פה שוב אני אתחיל עם חצי ווליום במכשיר שלי ואני אעלה לפול ווליום לאט לאט. עבר לאמצע השיר. זהו בעיקרון עם הרמקול. נעבור לאוזניות. אז כאן באוזניות, קודם כל אפשר לראות שהן שחור בהתחלה, זה הרבה יותר נוח ככה להסתובב איתן. הן מתקפלות גם לנשיאה פאוץ', ככה ממש. שוב אני אפתח אותן ונקפל אותן שוב, ככה פשוט, ונכנסות לפאוץ' בדיוק ככה. חוץ מזה, כדי לשים אותם אוזניים אתם פה מסובבים ושמים עליכם. חוץ מזה, לאוזניות יש גם 5 כפתורים עליהם, 2 של ווליום להגברה והנמכה שלו. זה עובד גם בשיחה וגם בזמן שומע מוזיקה, מה שהביא אותי לנקודה שהאוזניות משמשות גם כדיבורית. אפשר ככה לדבר בשיחה, גם להשתמש במכשיר אפילו, כשהוא מולכם כמובן. אפשר פשוט לשים אותו בכיס ולדבר חופשי. עוד 2 כפתורים, זה כפתורי שליטה בניגון, שזה קדימה ואחורה בשירים, כלומר כפתור Next ו-Previous. ועוד כפתור אחרון זה כפתור האמצע פה, שהוא משמש ל4 דברים.
הראשון זה פליי, לעשות פליי למוזיקה שלכם, השני זה פאוז, לעשות פאוז למוזיקה שלכם, השלישי זה לענות לשיחה כשמתקבלת, והרביעי זה לנתק שיחה. עוד משהו שהכפתור הזה עושה זה גם להדליק ולחבר את האוזניות. כשמדליקים את האוזניות אז הן מתחברות אוטומטית למכשיר שלכם. זה פה הדלקתי ושנדליק את הבלוטות' במכשיר. עכשיו אציין שהאוזניות מתחברות בבלוטות' למכשיר, מה שאומר שתצטרכו תמיכה ב-802.p במכשיר שלכם. באייפון 3G ובאייפון 3GS זה נצמח מגרסה 3 ומעלה. במכשיר שלכם, ברוב מכשירים ניידים זה נצמח גם כן, וברוב הסלולריים גם כן, תצטרכו לבדוק את זה. זהו, אני אנסה להשמיע לכם את זה עכשיו. אני מקווה שישמעו למרות שזה אוזניות. שנייה רק. זה כרגע פה על חצי ווליום בערך, אני אגביר את זה, נראה אם תשמעו. אפשר לשמוע שהבאס מאוד איכותי, האיכות גם כן של המוזיקה, באמת תענוג. פליי פאוז גם כן, המחשב שלי פה, בלי הגץ אני אעשה פה, רק באוזניות. פאוז, פליי שוב. שוב פאוז, פליי. זהו בעיקרון. עוד משהו חשוב לציין, לכל הסדרה פה של ה-X מיני יש בטריות ניתנות מובנות בתוך המכשירים עצמם. הבטריות נעות בין זמן של עד 10 ל-12 שעות, וכל המוצרים ניתן להשיג בחנות iphoneer.co.il. הם היבואנים הרשמיים של סדרת X מיני, ויש אחריות לשנה לכל המוצרים. תודה ולהתראות.